ימין ותח במקום ישר סיבוב חד ושוב תח במקום צד שני לפנים ולאחור ולפנים לעצור אחד לפנים עלייה לאחור לאחור אצבעות ימין חד לפנים אחד סיבוב חד שתיים משקל ומשקל משקל צד שתיים צ'צ'ה שמאל שתיים צ'צ'ה פנים השתיים צ'צ'ה במקום סיבוב וצ'ה צ'ה צ'ה דרוך, חד שתיים שלוש דרוך, חד שתיים שלוש שתי רגיעות פנימה בימין אחד פנימה בשמאל אחד ללכת לפנים לאחור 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 תסגל חד סיבוב מההתחלה תח שתיים שלוש סיבוב עוד אחד תח שתיים צד שני לפנים לאחור וסגור אחת לפנים עלייה, לאחור ושמאל אצבעות ימין, חד לפנים, חד לאחור, סיבוב, משקל, משקל, לצאת וימין, שמאל, שמאלה, שמאל, ימין, שמאלה, ימין, שמאל, צ'צ'ה, במקום, צ'צ'ה, דרוך, חד שתיים שלוש, דרוך, חד שתיים שלוש, שתי רגיעות, פנימה בימין, אחת, פנימה בשמאל, אחת, שני צעדים לאחור, אנחנו בפסמון וימין שמאל צ'צ'ה שמאלה צ'צ'ה, פנימה, ימין שמאל צ'צ'ה אחת סיבוב וצ'צ'צ'ה דרוך, אחת שתיים שלוש, דרוך, אחת שתיים שלוש, שתי רגיעות פנימה בימין ימין, פנימה בשמאל, לפנים לאחור, סיום הריקוד תח סכם אחד, סיבוב, שלוש, ארבע,